התורה אומרת שהארנבת והשפן הם מעלה גרה. והייתה קושייה גדולה הרבה שנים על התורה, לפי המדע הרגיל, כשבודקים את הארנבת והשפן, הם לא מעלה גרה. פרה, כבשה, כל אלה מעלי גרה, יש להם כמה כבות, תולשים עשב, מכניסים לקיבה, מעלים שוב לפה, ואז זה יורד לקיבה השנייה ומתעכל. הארנבת אין לה את זה. אבל גם כאן, כמו בדברים אחרים, המדע מתקדם, הקושייה הופכת להתפעלות. רואים כמה בורא עולם הכיר את כל מה שהמדענים מגלים רק בדורות האחרונים. במחקרים שנעשו על הארנבת והשפן, שפן אני מדבר על שפן מקראי, לא שפן סלעים, היום קוראים לו ארנבון. הוא דומה לארנבת, רק שלו אוזניים יותר קצרות. עד היום נשאר קצת שמו של השפן, למשל אומרים שפני ניסיון. מי שיבדוק בעולם הרפואה כשעושים מחקרים, לא עושים את המחקרים האלה על שפן סלעים, עושים את זה על הארנבון. או אומרים שהקוסם מוציא שפן מהכובע, הוא מוציא שפן הסלע, הוא מוציא ארנבון. וזה באמת השם האמיתי. הארנבת והשפן המקראי, שניהם מתברר במחקרים החדשים שיש להם העלאת גרה מאוד מיוחדת. כשהם אוכלים מזון, המזון לא מתעכל מיד. הוא נכנס לקיבה, עובר תהליך מסוים, הופך להיות כדורים קטנים של מזון רך. החיות האלה פולטות את המזון הזה החוצה, ואוכלים אותו שוב בחזרה. כשזה נכנס לקיבת העיכול, רואים שיש לה שתי פינות. פינה אחת זה מזון חדש, שהוא אמור לצאת ולחזור עוד הפעם, והפינה השנייה זה המזון שהוא נאכל פעם שנייה, ורק אחר כך הוא מתעכל ויוצא בצורת גללים. תמיד התפלאו על התורה, איך התורה אמרה שהארנבת והשפן מעלים גרה, הרי זה לא כך. התברר שאדרבה הם מעלה גרה בצורה של החוקרים לקח הרבה זמן עד שהבינו. כי העלאת גרה פירושו שאותו בעל חיים מעלה שוב לפיו את מה שגר בו באופן זמני. כל מקום שהאותיות ג' ר' ביחד, מי שיבדוק בעברית, הבאנו עשרות דוגמאות בספר במהפך. הכוונה עניין של מגורים זמניים. גור למשל, הוא נמצא בתהליך, הוא זמנית קטן עד שהוא יגדל. אז העלאת גרה מעלה שוב לפיו את מה שגר בתוכו באופן זמני, יצא החוצה ושוב נאכל חזרה, או שירד לקיבה ושוב עלה בחזרה.